קורה חברים, כאן שווקו, והיום אני עומד לאכול אוכל של מדינות שונות במשך יום שלם. בואו נתחיל. אז מאכל ראשון שאני רוצה לאכול זה קרואסון עם חמאה של צרפת. זה מאכל צרפתי, אז בואו נלך לאכול. טוב, אז סיימתי את הקרואסונים, כלומר להכין אותם. אני לא כל כך יודע איך מכינים את הדברים האלה, אבל בואו אני אראה לכם. טוב, אז חברים, ככה זה נראה. אתם לא יכולים להגיד שלא, זה יצירת מופת. טוב, בואו נאכל. טוב, שמוע, אני סיימתי. ותראו מה יש בפנים. תראו מה יש בפנים. מה, זה אפילו שוקולד. מה דבר זה אפילו? אז הארוחה הבאה שלנו עומדת להיות ארוחת ביניים, וזה יהיה בבית ספר, אז בואו לבית ספר. אבל יש בעיה, כי חברים שתמיד נדחפים לי למצלמה וקשה לצלם ככה סרטונים. זה גם למה הוולוג שלי לא יצא, כי היה רק איזה 20 שניות שאני יכולתי ללכת לבד ובשקט. אנחנו גם כמעט 44 סאבים, אז בבקשה תירשמו, כי אנחנו אחד מ-44, אז תירשמו. טוב, יאללה, בחזרה לבית ספר. עד החדפה של הפועל. בואו ניתן את הפלאפל. אוריה, תמשיך פג. מה פלאפל? עכשיו חזרתי מהבית ספר, ומה חשבתי על זה? היה פלאפל שזה סנאפ. אז עכשיו הגיע הזמן לארוחת צהריים, אז בואו נאכל נודל סיני. אני חושב שזה מיקרופון חדש, אז זה מה שאנחנו אוכלים. בואו ניתן. וואו, זה ממש טעים. אחי, זה כל כך טעים. סתם, אני באמת אוכל את המגיל ממש קטן, אבל עדיין באמת ממש טעים. היה ממש טעים, ובואו נחכה לארוחה הבאה שלנו. אז יאללה, מחכים לארוחת ביניים. טוב, אז אני הולך עכשיו לאכול את המאכל הבא שלי, לאכול את המאכל הבא שלנו, שזה כיסונים, יותר נכון פילמני, אבל לא משנה. אז פילמני זה מאכל רוסי, אז זה נחשב אצלנו. אז יאללה, בואו נלך לאכול את הפילמני. טוב, אז בואו נאכל את הפילמני שלנו. אני ממש אוהב אותם, זה מאכל אחד האהובים עליי. אז יאללה, בואו נאכל. אני סיימתי לאכול, ובואו נחכה לארוחת ערב למאכל הבא שלנו. טוב, אז הגיע הזמן לארוחת ערב. אז לארוחת ערב אנחנו אוכלים פיצה, שזה איטלקי. וגם הוספתי לעצמי קקאו, אבל לא משנה. אז יאללה, בואו נהנה מהפיצה. אז אני סיימתי לאכול, הייתה ארוחה ממש טעימה. אז אני חושב שנגמר הסרטון. אז חברים, תודה רבה שצפיתם, תירשמו לערוץ, שימו לייק, ויאללה ביי.